נגמר השכונה. נגמר. It's not a choice to go to the army. Everyone has to serve. It's the law in Israel. This is very complicated, you know? One minute ago, I was with my friend at the beach. Here comes the sun. And now I'm here. עליתי מאתיופיה לפני 8 שנים. דוד. מן הסתם אמא שלי לא רוצה שאני לוחם. My name is Oren. I come from Switzerland. All the Israelis that met me told me that I'm crazy. כמפקדת זה מאוד קשה להפריד בין שני העולמות. תוך שנייה פורצת מלחמה בלי לשים לב. קדימה להסתער! קדימה להסתער! יש לנו 8 חודשים להכשיר אותם, להפוך אותם מאזרחים לחיילים. יש את 60 מעלות, יש לך כדור בקנה! מה יש לכם? המשימה היא לא פשוטה, אבל המשימה היא חשובה. להגן על מדינת ישראל.